שיחת טלפון טרנס-אטלנטית שהייתה עם אשבן דרור קשטן, מאמן הפועל תל אביב, לבין אלי טביב, הבעלים של הקבוצה, הסתיימה בפיתוריו של המאמן. האוהדים כמובן מוכזבים ומפגינים תמיכה במי שהביא להפועל לא מהתארים, וגם עונה אירופית קסומה, הכתבה של אבי סופר. גם חסד הנאורים לא עזר. בחלוף 20 מחזורי ליגה, קשטן וטביב כבר לא. זה שיר פרידה. אלי טביב, בושה לפטר את קשטן במצב כזה. גם אם היינו במקום העשירי, כמו מכבי חיפה, עם כדורגל חרפתי, לא היה ראוי לפטר את קשטן. הטעות של קשטן הייתה שהוא קיבל עליו את המשרה. לעבוד עם אלי טביב צריך לאורך רוח, צריך להיות טיפוס מיוחד, וקשטן ממש לא הטיפוס הזה. אני אומר תודה ואחר כך נושב. אז מה היה לנו? מחצית עונה בינונית אך בהחלט לא חלשה. כדורים חופשיים, ככה הפועל תל אביב תכבוש כאן שער. קהל ממורמר ולא מעט רעש על סכסוכים פנימיים. הוא בעיקר רצה מאמן שיהיה לו יותר נוח להשפיע עליו. קפיטליזם חזירי. אני בעל הבית, לא הסתדרתי עם המאמן, אני יכול לזרוק אותו. ביום שאחרי, אוהדי הפועל לא עסוקים בשאלה מי צודק בוויכוח בין השניים. בא לכם משהו לשתות? כן, תלו, יש לנו פה בעיות עם הקבוצה, אתה מדבר איתנו על אוכל? הקהל האדום אמנם אוהב את המאמן שהביא לו אליפות ושני גביעים, אבל לא זו הסיבה שהפיתורים כל כך מרגיזים אותו. אני מאמין שאם טביב ייקח שתי צעדים, וגיד אני לא מתעסק לא עם הקהל ולא עם הצוות ה... אבל האיש והאגו שלו לא נותן לו לעשות. אז אולי הוא יעשה סוויץ' בראש, אולי יעשה סוויץ', בגלל זה אני אמרתי, שילך לאלון גל. אני הייתי בין אלה שאמרו, חברים, מוני הראל ואלי טביב, זה שתי ברירות לא רעות. אלי טביב בחר לקנות, לא נורא. היום אני אומר, טעיתי. כמה פעמים שמעת אותי אבי אומר, טעיתי. טעיתי, טעיתי, טעיתי. אבל האוהדים חושבים גם על העתיד. מי יחליף את קשטן? נזכיר רק שניים מהמועמדים, משה סיני, סמל אדום מוכר, או ניר קלינגר, שמזוהה כל כך עם היריבה העירונית השנואה. האיש הסתכל למצלמה ושר, אני מודה לאלוהים שהוא שונא את האדומים. יש לך סקופ עכשיו. איש כזה לא יכול להיות מאמן הפועל תל אביב. יש שורה נורא יפה בהמנון. עין לקלינגר לא רואה, אבל אולי לא נוכל לשיר אותה, זה חבל. לא רק כישלון ספורטיבי אפשרי מעסיק את אוהדי הפועל, רוב האדומים פשוט חוששים לאבד קשר עם קבוצתם האהובה. בסוף טביב ילך, אני לא יודע מתי זה יקרה, זה יקרה היום, זה יקרה עוד שנתיים, זה יקרה עוד 10 שנים. זה ימאס עליו המשחק הזה, והוא ילך. אני מלך.